לבדוק שלו, וזה שם! תראו את ההתקפה, תראו את התנועה של שואה, הוא נכנס, אין פה נבדל, הוא מגיע לכדור. מגיעים את הפרץ. תראו את הטוב של פרץ. איזה מעבר יפה של בלטקסה. עושים את הכדור הזה טוב מאוד עכשיו. הנה! בואו כעת, מקפיץ הכדור הזה טוב. רואי תמות! זה לא נכנס! Thank you.
cracking. הראשונות של זובס בכדור, מסירה מדויקת למלטקסה. אנג'ק. אבוקה. הבקיע עוד אחד, זה הבקיע בסך הכל שלושה שערים בקביעתות, הוא מסך אחד בקביע שניים. And look, and look, and look, and look.